אמונה על ריפוי מחלות. בוקר בריאות, מתחילים מיד לאחר הפתיח. שלום לכם, בוקר בריאות, רשת 13. הצטרפתי לצוות מנחי התוכנית ואפגוש אתכם כאן מידי שני ורביעי בשעה 11 עם כל החידושים בתחום הבריאות, הרפואה והמחקר. לצידי כבר יושבת דוקטור ג'ינה וייסמן, מיד נדבר איתה, אבל קודם נפתח עם דוקטור ביאטריס טיוסאנו, שהיא מנהלת מחלקת עיניים בבית החולים הלל יפה, ואת באת לספר לנו על ניתוח גלאוקומה חדשני. בואי נתחיל. קודם כל, כמה מילים מהי גלאוקומה ולשם מה צריך ניתוח? גלאוקומה זו מחלה של עצב ראייה, שהגורם סיכון מספר אחד זה הלחץ התוך עיני, שהוא גבוה מדי למצב העצב הראייה. זאת אומרת, הלחץ תוך עיני יכול להיות גבוה מאוד, 20, 30, זה רק מספר, ויכול להיות גם נמוך, ואז לגלאוקומה קוראים נורמוטנסיב גלאוקומה. גלאוקומה בלחץ נמוך. נמוך. עכשיו, מה עושה הלחץ לעצב? הלחץ הורס את העצב הראייה. ומה זה אומר? זה אומר שאנחנו מתעברים. ללא עצב ראייה, אין ראייה. לכן זה גם נקרא הגנב השקט של הראייה. כן, אנחנו לא מרגישים. יש גלאוקומה שכי אולי רוב הגלאוקומות, עם זווית פתוחה, שאנחנו לא מרגישים אותה. הלחץ תוך עיני הוא גבוה, לא כואב, לא מרגישים שהראייה יורדת או השדה הראייה מצטמצם, ומתעברים. עכשיו, מה הטיפול הרגיל שנותנים לגלאוקומה? רגיל המון שנים, וגם היום רגיל, זה מתחילים קודם כל עם טיפות. טיפות להורדת הלחץ התוך עיני. יש גם כדורים, יש לייזרים, ויש ניתוחים. ניתוחים פולשנים יותר, ופולשנים פחות. עכשיו, איך ניתוח? עכשיו, יש לנו את הפטנט החדש, כלומר, את ההמצאה החדשה, מה היא? תספרי לנו עליה. הניתוחים עושים סוג של בייפס. הנוזלים בתוך העין, יש נוזלים, בתוך העין יש נוזלים. ובגלאוקומה יש... אותם נוזלים לא יוצאים החוצה. לא יוצאים מספיק טוב החוצה. ואז מנסים לעשות דרך חדשה ליציאת הנוזלים. יש כל מיני משתלים, צינוריות, בכל מיני גדלים, שאנחנו משתילים אותם בתוך העין, או מצורה מחוץ לעין בתוך העין, או מתוך העין מעבר לאזור היציאה הנוזלים. וככה אנחנו עושים דרך חדשה לנוזלים, להוציא אותה מתוך העין, ואז הלחץ התוך עיני יורד. כלומר, מכניסים ממש צינורית קטנה מיקרוסקופית לתוך העין. כן. איך עושים את זה? ואיך הניתוח הזה נעשה? עושים פתח קטן, בדומה לפתחים שעושים לניתוחי קטרקט. בתוך הדרך הקרנית, מגיעים ללשכה הקדמית, מגיעים לאזור של מעבר נוזלים מהעין החוצה, שקוראים לזה זווית העין או טרבקולר משוורק, ושם אנחנו משתילים... שזה האזור שבדרך כלל דרכו מתנקזים הנוזלים של העין, כן. ואנחנו משתילים צינורית קטנה ועושים דרך חדשה ליציאת הנוזלים מתוך העין. צינוריות שהן בגודל של מילימטר, עם לומן של... פתח, עם מחלל מעבר, כן. 100 מיקרון, לא יותר מזה. לא נסתם? זה לא נסתם? לא, הצינוריות האלה בדרך כלל לא נסתמות, אבל לפעמים לא מספיק צינורית אחת. צריכים 2 או 3. זה אפשר לדעת בהתחלה, או מכניסים אחת, ואם לא עוזר, מכניסים עוד אחת, ואם לא עוזר? לא יודעים מההתחלה, אבל מחקרים נעשו מספיק בעולם, והיום יודעים שאחד בדרך כלל זה לא מספיק, ויש אינג'קטור עם 2 משתלים כאלה. מה, מזרק מראש. שבו מזרק אתם מכניסים את שני מראש המשתלים? מראש 2. מה אחוזי ההצלחה? תלוי למה אתה קורא הצלחה. הצלחה זה הורדת הלחץ התוך עיני. קודם כל. כן. אבל גם אם חולה שמשתמש בטיפות עיניים 3-4 פעמים ביום, 3-4 בקבוקים, ואפשר להוריד את המספר הבקבוקים לבקבוק אחד ביום, כן. זה גם הצלחה. נכון. איכות חיים זה לא פחות הצלחה מהורדת לחץ תוך עיני. עכשיו, זה לא מתאים לכל חולי הגלאוקומה, לא, נכון? בהחלט לא. רק לחלק מהחולים שישנה בעיה בניקוז. לכולם יש בעיה בניקוז, אבל מתאים לחולים שהזווית היא פתוחה, בגלל שסוג הזה הספציפי של ניתוח מתייחס לזווית העין, שאנחנו צריכים לראות אותה עם עדשות מיוחדות, עם מיקרוסקופ,
ובלי זווית פתוחה אי אפשר לבצע את הניתוח הזה, יש ניתוחים אחרים. חידוש בתחום הגלאוקומה, תודה לדוקטור טיוסנו, ואנחנו עוברים לנושא הבא. שלום לג'ינה וייסמן, יושב ראש ארגון הישראלי ליועצות הנקה מוסמכות.